הפסוק הזה הוא כתוב בין שיר השירים. כן? שכל דיידים דייפת. הקודש ברוך הוא דפק לנו. חומות תורו. הזמן וההתוועדות הזאת זה כבר האחרונה של השנה כמה מכיר אוכל שנה נכון ובעצם בראש השונה אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך איך? על ידי שתוקים בספר. כמו שסיפרנו את הסיפור עם הבן של המלך, שהוא הלך וברח ואז אומרים בריאו אותו ולא הבין את השפה, אז הוא צעק. וככה זה אנחנו נלמד ספר. וגם אמרנו שבראש השנה אמרנו שבערב ראש השנה עכשיו אז כל החיות נעלמת מהעולם ונמצא רק קצת מהחיות. אבל על ידי שתוקים בשופר, אז החיות חוזרת. וגם היום זה היום הולדת של אנשי מחשדק. הרבי הפליטי של חב"ד. הנכד של האדמו"ר הזקן. ובעצם אמא שלו, הרבנית דבורה לאה, היא מתה כדי שאבא שלה יחיה. והסיפור זה כזה, היא ראתה שיש חס ושלום גזירה על אבא שלה, על האדמו"ר הזקן שימות, והיא בעצם החליפה את האדמו"ר הזקן במקום ש... הוא ימותי, אשתולקה. ועושים החזק, הוא כתב ספר, קוראים לזה דרך מצוותיך. שזה ברור של כל המצוות. וגם הוא כתב שמה שבראש השנה שמים את העמודים של הבניין. אבל ביום כיפור
ובסוכות ובשמחת תורה גומרים את הבניין. וזה כמובן הבניין הרוחני. ובעצם כל העניין של ראש השנה זה בעצם להמליך עלינו את הקדוש ברוך הוא, וכמובן גם את רבי, אבל בעיקר את הקדוש ברוך הוא. וכל שנה מתי שזכינו לראות את הרבי ברשמיות הרבי, הוא שייד תוקע בספר. וכותבים לרבי פנים שזה פדיון נפש, ועוד מעט אני ואתה נעשה את זה. אז כותבים לפנים, ו... זה היה הפעם הראשונה שהרבי היה מקבל. וזה בעצם התמונה שהראיתי לך, מר מקסים, מול הרבי. אז... ההתוועדות הזאת היא התוועדות מאוד מיוחדת. למה? וההתוועדות הזאת היא בעצם ההתוועדות של החותמת של השנה הזאת של שנת תשפ"א. ועוד כמה שעות מתחיל תופן פיילס. וכל שנה הרבי הוא היה נותן כל מיני ראשי תיבות לשנה החדשה. אז השנה שנת פלאות הרינו. שבשנה הזאת, בעזרת השם, הגאולה תבוא עכשיו, ונראה את הנפלאות. של הקדוש ברוך הוא. וגם את בבריקונים. ואת כל הצדיקים, וגם את הבן ישראל, ואת... המלך בצדה. אמן, בצדה. המלך בצדה. המלך בצדה. המלך בצדה. המלך בצדה, המלך בצדה, בצדה. המלך בצדה, בצדה, בצדה. המלך בצדה, בצדה. אז אמרנו
כותב בכל חודש אלול, המלך בא אלינו. אבל בראש השנה הוא מתחיל לחזור להיכל שלו. וזהו. עד חודש אלול הבא, המלך לגור בהיכל. ואם רוצים להגיע אליו, זה רק אם לחכות. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות האחרון של שנת תש"פ והתחלת תשפ"א, בתקווה גדולה. עכשיו בית המקדש ירד. הוא קודם כל ירד באמריקה, ב-770, ואז התחבר עם 770, ואז בית המקדש ב-770 יעברו בכל העולם, ויעשו את כל הבתי כנסת בכל העולם, ואז זה פה. אז נגמור את ההתוועדות בתקווה שזה באמת יהיה. ונזכה לשמוע את התקיעות מהרבי. בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי, ותכף ומיד ממש אני רוצה את הרבי. לחיים, לחיים ולברוכים. נכון.